Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Oh no. Te estaba buscando por las calles gritando, como un loco tomando. טוב, אז שלום לכם מיוטיוב. מקליט, כן. היום אני רוצה להראות לכם בעצם איך להכין אינטרו. שנייה אחת. טוב, אז כפי שאמרתי, היום אנחנו הולכים ללמוד אינטרו. מה זה אינטרו? לעשות אינטרו. אינטרו זה דבר כזה שאתה שם לפני פתיחה, כמו הדבר הזה, של המקרה שזה, זה של הערוץ שלי, Gamer for You. זה בעצם הדבר הזה. Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Oh no. ככה זה נמשך עד הסוף, זה בערך יכול להיות 20 שניות. ואחר כך אתם מצרפים לפה משהו מה שאתם רוצים. טוב, אז עכשיו בואו נראה בעצם איך עושים את זה. דבר ראשון צריכים להוריד את התוכנה הזאתי, קמסטסי סטודיו 8. זו תוכנה נורא טובה, באמת תוכנה שאני משתמש בה הרבה ואני נורא אוהב אותה. כמו שאני אפשר גם להקליט סרטונים כפי שאני עושה עכשיו, אפשר לערוך בסרטונים, תוכנה נורא טובה. אוקיי, אז אחרי שהורדנו את התוכנה אנחנו נכנסים אליה, וזה בעצם, שנייה אני מחוק את אלה, וזה בעצם נראה לכם, שנייה, בעצם נראה לכם ריק, כאילו אין פה כלום, זה נראה לכם כאילו הכל פה ריק. שנייה. בקיצור, אצלכם זה פשוט יהיה ריק, פשוט אני כבר שמתי פה כמה דברים, אצלכם זה פשוט יהיה ריק לגמרי. ואחרי זה אתם בעצם הולכים, ואחרי זה פשוט הולכים ללייברי. עכשיו מה עושים בלייברי? בעצם לייברי זה בעצם האינטרואים שלכם, יש פה מלא חבילות של אינטרואים, יש פה גם מוזיקה, אבל נניח זה, יש פה כמה שאני רואה, אתם יכולים לגט פה get more media, ואז מהאינטרנט אתם פשוט מורידים. אז נניח אני אקח את זה, עכשיו השיר, אתם יודעים שיר רגוע כזה, אנחנו יודעים צירים ובשירים יותר מגניבים כאלה. אז אנחנו לוחצים מקש ימני, עובדים לכאן, ואז אתם פורס לך ככה, פורס לך למוזיקה, לאינטרו עצמו ולטקסט. הטקסט זה הדבר הכי חשוב שלנו כרגע, והטקסט והאינטרו. את המוזיקה, יש לזה לא מוזיקה כל כך שאנחנו אוהבים אותה, אז נוריד אותה, והכל נוריד שורה, את כל אלה. טקסט, לפי בחירתכם, אני בוחר, אני חושב שזה אותו גודל. ואז הולכים לקליפ בין, זה, ואז אתם בעצם לוקחים את השיר שאתם רוצים לשים, מכאן כאילו, אתם הולכים לשולחן העבודה, נניח אני רוצה את השיר הזה, אז נניח מה אני רוצה את השיר הזה, אז אני גורר אותו לשמה, שנייה. אז אני גורר אותו לכאן, ועכשיו נחזור לזה, ומכאן, אתם רואים זה השיר, אני גורר את זה לכאן, ואני רוצה את השיר הזה שכבר גררתי, ועכשיו אתם פשוט אתם מוצאים את הקטע בשיר שאתם רוצים, חותכים אותו, בעצם אתם צריכים לחתוך. אני עכשיו לא באמת צריכים להתעסק עם זה ולשמוע, אני עכשיו לא אשמע כי צריכים להתקדם בסרטון איכשהו. אז תעשו את זה בערך בגודל, אחרי שאתם בחרתם את הקטע שאתם רוצים להתחיל, תערכו את זה לפי הסרטון. אם אתם רוצים
זה שזה יותר ארוך, אז פשוט אתם ככה הולכים את זה עם זה. עם זה עם מד זמן בדיוק ל-20 שניות. 20 שניות, זה לא משנה אם זה בדיוק. ועושים הכל עד לכאן, ואז גם השיר יהיה יותר ארוך, יחד עם כל עם האינטרו, עם הטקסט, עם הכל. עכשיו החלק של הטקסט. אנחנו בעצם לא נתבלבל, את קולקט. אנחנו צריכים ללכת לטקסט. בטקסט רשום כאן, enter title, text here. אז אנחנו פשוט מוחקים את מה שרשום כאן. מוחקים הכל. ורושמים את מה שאנחנו רוצים. נניח, נרשום את השם של האתר שלי. גיימר. כמובן שאם אתם עושים את זה יפה, תעשו את זה מאוד גדולה. גיימר. for you, בואו תדעו את זה הכי יפה. משהו כזה, ואתם צריכים גם כמובן להגדיל את זה טיפה. ועכשיו גם זה פה למעלה, שנייה. אוקיי. זה יהיה מוזר. אז את זה ניקח לכאן, ואת הטקסט לכאן. אוקיי. זה היה טיפה מוזר, אבל שיהיה. עכשיו אנחנו שמים פליי. Por las calles gritando como un loco tomando. Es que yo sin ti, tú sin mí. Dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta. Esto no me gusta. בעצם ואם אתם רוצים לשמור אותו על שולחן העבודה, אתם עושים כאן הראשון, הבא, ואתם בוחרים אחר כך, זה מראה לכם את זה פה ישר על איזשהו תיקי, אתם לוחצים על זה, שולחן עבודה, רושמים את השם, אינטרו, אנגלית, אינטרו, ועכשיו אנחנו עושים אינטרו, סייב, זה יהיה כאילו מובן שזה יהיה כאן, שנייה, שולחן עבודה, נניח אשאיר את זה על אנטליט שיהיה אכפת לי, ואז אתה עושה אוקיי, סיום, והנה, פה זה בעצם האינטרו שלכם, יש פה את התיקייה הזאתי, ואחר כך אתם נכנסים אליה, הוא מראה לכם פה שתי קבצים, קובץ מהאינטרנט וקובץ בעצם של הסרטון דרך המוזיקה, או משהו כזה, סרטונים, פה זה מהאינטרנט, אתם סוגרים, אומרים לו סיום, ממזרים, הנה. יש לכם פה כמה, אוקיי? יש לכם את זה, יש לכם את כל אלה. כל אלה לא חשובים, מה שחשוב לכם זה רק זה וזה. זה מהאינטרנט וזה מהמוזיקה, זה מהווידאו, אז פשוט גוררים את זה לכאן. והנה זה האינטרו. טוב, אז ביי יוטיוב.